זהו, זה פועל. השיעור שלנו היום, שם שינוי, שם להשתדל, לשאוף, להתקדם בעבודת השם, כל צד קטן, כל קטן, צד גדול, במיוחד בימינו. בעקבותה דמשיכה, שאנחנו חיידים ברגליים. כמה דברים בהתחלה. העולם בעצם פועל. שימו לב לדברים. הספר אבד שלום מבסס את מה שאנחנו נלמד עכשיו. מבסס את זה על אמרה, פתגם, שמופיע במסכת ביצה ט"ו עמוד ב'. כתוב במסכת ביצה, כתוב, מי שרוצה שיתקיים נכסיו, זאת אומרת, מי שרוצה לשמור על הערך של הכסף שלו, של החפצים שלו, מה הוא יעשה? ייתה אדר. ייתה אדר. א' ד' ר'. מה הכוונה ייתה אדר? אז הפשט של הגמרא, שמי שרוצה לשמור על הנכסים שלו, שהם יהיו ב... אף אחד לא יערער עליהם, חשוב שהוא ילך וייטה עץ מיוחד במינו שנקרא עץ אדר. עץ אדר. והעץ הזה כל כך מיוחד שמי שיש לו עץ כזה, כולם יודעים מזה. זאת אומרת, יוצא קול בעולם, במזרח, של אדון פלוני, שלמה. שלו, בנחלה שלו, יש לו עץ אדר. מה העץ לא עושה? זה היה נדיר. אבל אבד שלום, דבר מדהים בפנימיות איך העולם עובד. שימו לב, קודנות, מסביר שחייבים לחלק עוד חודש לשני חלקים. יש לנו ראש חודש, עד אמצע חודש, י"ד ט"ו, זה בסימן עלייה גדולה. הירח מתחיל ראש חודש, הוא פרצת, הוא מתחיל לצמוח, לגדול, אז א' עד י"ד אנחנו נמצאים בעלייה. החודש נמצא בעלייה, בקדושה. מה באמצע חודש, עד סוף החודש מתחיל זניחה למטה. החודש, עד סוף החודש הוא בסימן ירידה מבחינת התקדמות רוחנית, קדושה, טהרה. יש קשיים בחלק השני של החודש, והשיא של הטומאה, שיא של השליטה של הטומאה, אנחנו יודעים שבסוף החודש תקנו לנו יום מיוחד מאוד. כל חודש יש מה שנקרא יום כיפור קטן. זה יום כיפור. בגלל הסכנות הרוחניות שנמצאים, שיש שליטה לרע, יש שליטה לכוחות הלא טובים, אז רבותינו תקנו לנו יום עצום. יום של שמירה והגנה,
שזה נקרא יום כיפור קטן, יום של אמירת סליחות, יום של קריאת התורה. אם יש עשרה של סמים, קוראים תורה, קוראים בתורה. זה יום מלא בקדושה כדי לשמור. למה הדבר דומה? שמתים כל שנה מגישה לתוך הבתי חולים. זה המקום הכי מסוכן. זה מאוד מעניין גם, חז"ל לפני אלפי שנים אמרו לנו שמי שהולך לבקר את החולה, שחלמו על הקשר בין חיידקים לניקיון לרחיצת ידיים, שזה דבר חדש, וכן, מי שדיבר על זה, סילקו אותו, איזה גרמני, רופא גרמני, סילקו אותו מהשטויות שהוא דיבר לפני 100 ומשהו שנה. כן, גירשו אותו עם הספרות שלו על ניקיון ורחיצת ידיים. חז"ל לפני אלפי שנים אומרים, אתה הולך לבקר חולה, אתה בסכנה, אתה לוקח מהחולה, מהחולה שלו. מי שנכנס לבקר, תשמור על עצמך. איך שומרים על עצמך? תתרחק. יש כל כמה מטרים, יש שם סמון. תיקח סמון, 15 שניות, ככה זה הזמן המועיל כדי להוריד את החיידקים, 15 שניות, לא פחות מזה. ותשמור על עצמך, אתה נותן יד, אתה לא נוגע בדברים, תחשוב, אתה בסכנה. אז שימו לב, לכן ה-14 ימים האחרונים של החודש בבת אחד, עד שמגיעים לסיום של החודש, שיש שליטה לרע, לכוחות הלא טובים. עכשיו, שימו לב, אומר אבת שלום בספר שלו, זה נכון לכל חודש. אנחנו עכשיו בזין אפור, אנחנו לקראת נחיתה, ירידה. אומר אבת שלום, זה נכון לכל חודש. טבת, שבט, ניסן, אבל שיא הסכנה, בסיום השנה, אנחנו נמצאים בסיום השנה מבחינת חודשים, אנחנו בחודש ה-12, ולכן הוא אומר שמה שנכון כל השנה להיזהר בסוף החודש, במיוחד ביום האחרון של החודש, סכנות רוחניות בסוף האדם, שזה סוף של כל פורים מגיעים
מרגיש על הגובה, על הכוכבים, אבל פתאום תופסת אותו הסחרחורת, והוא מקיא, והוא נופל, והוא יושב, ועד שהוא זה, יש כמה שמחכים פה, כנראה שהם עברו את הדברים האלו. אז אתה על הפנים. אני זוכר לפני שנתיים, פעם ראשונה, שאני לא מתוכנן, השתקעתי לקראת סיום פורים. שמע, לא היה נעים, אני אגיד לך. זה קטע כזה, אני לא רוצה לחזור על זה, ממש קטע כזה, לא. זה באמת בדיוק דומה למצב עכשיו בישיבות. אז בעשרות ספרים רבנים, משגיחי רוחניים דיברו על זה, ניסו לחזק את התלמידים בימים האחרונים של הזמן. זה הזמן הכי ספר אבד שלום, זה דבר גדול. יוצא מזה לימוד עצום שבדורנו, לפני בואו של משיח, לקראת סיום של 6,000 שנה, שאנחנו ב-5774, לקראת הסיום של כל 6,000 שנה, מתעורר ויש שליטה ברעה ותומה בעולם. דווקא בזמן הזה אנחנו רואה את זה מכל צד. יש מלחמה מכל צד. אתה מסתכל ימינה, כן, לאיזשהו נשימה, אין לך. שמאלה, אין לך רווח. שום דבר. כל הזמן יש מלחמה תמידית. וזה על פי אותו, זה אותו מאמר של הספר אבד שלום, שהתעוררתי לנקודה הזאת, שזה הזמן שאנחנו נמצאים. אנחנו צריכים לשים לב לזה. עכשיו, שנייה שמאוד חשוב לסתם. אם אני בא לי לצעוק, anybody home? anybody home? מישהו בבית, מה אתה אומר? הקדוש ברוך הוא, ברחמיו על כל מעשיו, החסד שעושה לנו, מי שמסתכל בעולם, אתה צריך להיות טמבל עם דיפלומה. אתה צריך להיות ממש עם זה, עם דיפלומה, עם כל מיני תעודות, עם כל מיני תוארים. אנחנו לא שמים לב. בכל העולם, כן, הבדרן של העולם, הליצן של העולם, תעודות, ארצות הברית. אם מישהו מסתכל מה שקרה במצרים, כן, שבמשך שנים רבות, זה האמריקאים, הם תמכו במובארק, ובסופו של דבר, כן, מתי שהוא צריך אותם, כן, נפנפו אותו, כן, הזניחו אותו. מה היה בלוב, כן, בבנגזי, מה היה שם? מה היה באפגן, מה בעיראק? כן, הבטיחו, הבאנו שלום הלכם, עתיד יותר טוב, ועבודה, וחיים חדשים. מה קורה בעיראק, באפגניסטן? עכשיו, מי שראה אתמול הכותרות בעיתונות, כן, הרוסים צוחקים, אומרים מה זה הליצנות של הזה, האמריקאים מאיימים עלינו? כן, הם צוחקים עליהם בפרצוף, לא בפרצוף, אבל לפני כל הפרצופים של העולם, אומרים מי הם בכלל? מי הם בכלל? אנחנו ישנים טוב, אנחנו חורפים אותה טוב, הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר אותנו. במשך שנים, כן, פחדתם, אבל בלי, מה אנחנו נעשה בלי הכל הגדול,
ברית. אי אפשר, אנחנו לא יכולים לעבוד, אנחנו חלשים, אנחנו. הקדוש ברוך הוא. בביטחון בימים ההם ובזמן הזה לא עשיתם את זה, אבל גם הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו שאנחנו בשיא השפלות, שאנחנו לא התחזקנו מתי שהיה באמת ניסיון קשה, זה לא היה פשוט, אבל היום מה ניסיון בכלל? מי שלא מסתכל, מי שלא מתחבר מה שקורה, כל הקריסה, מה שהולך עם השם הטוב, כן, מה שהיה בסוריה, איך דיברו, אנחנו כן, לא ניתן להם להשתמש בנשק כימי, ופתאום החתולה יצאה, כן, ארצות הברית, אנחנו נראה לסוריה, זה קו אדום, זה מזכיר את הקו האדום פה בכנרת, כל הזמן שעוברים את הקו האדום עושים קו חדש, אדום, לא, אנחנו בקו אדום, אבל היינו, עברנו את הקו האדום, לא, עשינו קו אדום חדש, ואחרי שעוברים את הקו האדום הזה, עושים קו אדום, כל הזמן עושים קו אדום חדש, מעניין. אז רבותיי, זה בשבילנו להתעורר, עושים לב לדברים, זה ממש מגוחך כל הסיפור הזה. קדוש ברוך הוא, רחמיו עלינו, ממש, רחמיו אדום, שמראה לנו שפעלנו כל השנים, בכל זאת הוא נותן לנו עכשיו הזדמנות שזה קל לעמוד על הרגליים ולהגיד אמונה ביטחון בהשם, עכשיו שזה קל, פחות עכשיו. זה דבר שני. דבר שלישי, אנחנו יודעים שפורים שקרה במגילה זה היה באדר א', היה שנה מעוברת, אותו שנה של א', וחתפו אותו באדר א'. אז למה אנחנו חוגגים אותו באדר ב'? הרי אני קצת זה מלמד ילדים, אני לא יכול לתאר את האכזבה של הילדים. מגיע ראש חודש, אחרי שבט, מגיע ראש חודש אדר א', והילדים מוכנים שבעוד כמה ימים, כן, פורים, ואז אתה מספר להם, סליחה, ילדיי היקר, תשב קצת, אני רוצה לספר לך משהו. יש עכשיו עוד 45, אבא, מה זה 45? זה ככה, אחד, ואתה מתחיל, והילד נרדם מרוב המספרים. מה? חשבתי שאנחנו קטע שאנחנו לא חוגגים את פורים באדר א', מתי שההיסטוריה זה התרחש באדר א'. עכשיו הסיבה לכך זה על פי הגמרא. בגמרא שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה, פסחת מגילה, מופיע מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. רש"י אומר, מה זה מי שנכנס אדר? יש עניין שתקנו חכמינו להצמיד גאולת פורים לגאולת מצרים, ולכן אף על פי שהתרחש בהיסטוריה התרחש פורים באדר א', בגלל מה שלימדו אותנו חכמים זר, שיש עניין שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה, הכוונה לא רק לשמחת פורים אלא לשמחת פסח, לכן יש מצווה דרבנן להצמיד את הגאולה של פורים לגאולה של מצרים לפסח, ולכן אף על פי שהיה פורים באדר א', אנחנו עושים אותו כל שנה, גם שנה מעוברת, עושים אותו סמוך לפסח. עכשיו, המלבי מרחיב ואומר לנו דבר עצום, שימו לב לפתוח את הלב פה, כלל ענק.
עדות הצמדה של פסח לפורים, יש לזה, כן? זה חוץ ממי שנכנס אדר מרבים בשמחה, מדובר בשמחה של גאולה, של שני גאולות. חוץ מזה יש משהו לעומק, אומר פה המלבין כן, מה יש פה? שימו לב, אנחנו עדיין בגדר ישנים. שימו לב, אנחנו, איזה גיל הייתה אסתר? אז בוא אנחנו נהיה מתונים, כן, כדרכנו בקדושה, אנחנו תמיד מתונים, אנחנו תמיד בין היחידים השפויים. אז אנחנו ניקח את המספר הכי נמוך, היא הייתה בגיל 40, שבחרו אותה להיות מלכה, הייתה בגיל 40. גיל 40, היהודים של הגזרה, היהודים של ה-127 מדינות, הכירו את אסתר, היו להם 40 שנה להכיר אותה. מה אתם אומרים, הכירו או לא הכירו? מישהי במעלת אסתר, הכירו או לא הכירו? ודאי. עוד פה רבותיי, נשים את הקלפים על השולחן. אסתר הייתה גדים, יש מוקר, אנשים מקבלים, רצים, אנשים יודעים, יש פה עולים, אנחנו רצים לברכה שלהם. אז אנחנו לא מדברים עכשיו, מדברים על נביאה, לא רצו, מקבל ברכה, תמצא. לא רק זה, הייתה יחד עם מרדכי, היה מגולם, אז לא הכירו את גדלה בבית של מרדכי, לא הכירו, אנחנו לא מכירים, לא הכרנו את אשתו של הרב עובדיה יוסף, אשתו של הרב קניבסקי, לא הכרנו, בוודאי הכרנו. אז אבותיי, מובן מאליו שעד גיל 40 הכירו את אסתר ואת מעלתה. איזה אומה ואיזה מולדת. כן, המלך כל הזמן מחפש את המידע הזאת, כן? והיהודים יודעים את זה, זה היה דבר מפורסם, לא היה דבר סוף. לא היה, הוא כותב המלבים, חבר'ה תשימו חגורה, אנחנו הולכים פה לסיבוב. אומר המלבים, למרות שהכירו את אסתר, ולמרות שמי שהיה רוצה, היה יכול לגשת לממשלה, השלטון, ותמורת בצע כסף, הטבות שלטוניות, היו יכולים להגיד למלך, תשמע, אתה רוצה לדעת באיזה אומה היא? אני מכיר אותה. אני יכול להגיד לך, אבל תשמע, מה אתה נותן לי? תביא לי. לא היה יהודי אחד, יש לי... המלבין לעצמי איך זכינו בפסח לגאולת מצרים. משה רבינו בורח ממצרים, למה? אכן נודע הדבר, חז"ל אומרים הכוונה אכן נודע הדבר, אומרים חז"ל שמשה רבינו אומר עכשיו אני מבין למה עם ישראל סובלים, כל האומות אנחנו סובלים בגלל שיש בינינו מלשינריות, מלשינים. עוברים 60 שנה, 60 שנה, והקדוש ברוך הוא אמר משה רבינו, שהוא היה במדיין, אומר אחי, בוא תחזור. אומר משה, בשביל מה אתה חוזר, אי אפשר לגמור.
ללמד את משה רבנו שהם תיקנו את זה. במשך ה-60 שנה תיקנו את המידה הרעה הגרועה ביותר של אנשים שהולכים ופותחים את הפה לשלטון כדי לקבל איזשהו, איזשהו עצם מהשלטון, איזו הטבה מהשלטון. לכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, זייפת, עכשיו אתה מדבר לשון הרע, הם תיקנו את זה, ואיך אני אוכיח לך את זה? שימו לב. אומר למשה, תחזור לצבאים, תגיד ליהודים שבעוד שנה, עוד שנה, אנחנו נבקש לשאול חפצים, תכשיטים, רהיטים, נבקש לשאול מהמצרים חפצים, אבל באמת אנחנו לוקחים גם איתנו. זה תרגיל. מהעבדות, כן, אין בעיות, יש לך מידע בשבילנו, כן, תשמע, בעוד שנה, כן, בתאריך כזה וכזה, היהודים יבקשו לשמור חפצים מהמצרים, אבל זה תרגיל, זה תרגיל לכל המצרים שלא יבואו לפה, אל תשאל את חפצים, זה תרגיל, היהודים ייקחו את כל החפצים שלהם, לא יחזרו. לא היה יהודי אחד, יהודון אחד שעשה. בדור שלנו, זה לימוד גדול בדור שלנו, שיש כל כך הרבה מהדברים הלא נחמדים האלו, לא נעימים האלו. בעצמי, נפלתי בגלל הדברים הללו, שיהודים שרצו להציל את עצמם, תיקנו עליי כל מיני תיקים. זה קורה עכשיו עם הבן שלי, ממש בימים אלו, שלמרות שהוא חף מפשע, הפילו עליו כדי להטיב לעצמם, אז הפילו עליו איזשהו תיק להטבה של עצמם. אז זה בעייתי. אז זה תקנו בפורים, זה תקנו בפסח. עכשיו, הדבר האחרון שמאוד מתאים למקום הזה, לנקודה הזאת, חיים אייזן. חיים אייזן הוא, יש לו המון שיעורים במרכז הישראלי, כל דובר אנגלית אמיתי מכיר בירושלים, כל דובר אנגלית, או יש לו אולי משפחה שלו דובר אנגלית, יודע איפה זה המרכז הישראלי, Israel Center, OU Center. יש שם שיעורים כל יום, סרטים, סרטות, ממש הרבה דברים נפלאים. אבל לצערנו, אחד הדוברים מדי פעם שם, זה הרבי חיים אייזן. ואני רוצה לקרוא קצת, אני קורא את זה באנגלית, אני קורא את זה ומאוד מתאים לאיפה שאנחנו נמצאים. We live in dramatically changing times. On one hand, the scourge of godlessness is strong. On the other hand, we see forces of godliness strengthening as well. He has decided, ambivalent,
are being drawn. Unlike in the past, however, they run not between nations, but even within families. Everyone today is summoned to choose, are you standing with God or without God? Covered with the knowledge of God, as the waters cover the seabed, I say. Our concern is not due to mere numbers. We're not looking for joining forces, joining hands with the Christians because they're interested in us. With God, throw out ramparts amongst themselves. People that are with God, today in our time, they are building, they are erecting amongst themselves fences, erecting even higher walls, dividing themselves. To secular nationalistic Jews, something that upset the person very much, says it right in Rav Kahana's books. He's using it, the rabbi here is using it, he's talking about the Jews and the Christians should begin looking that we have more connecting us than separating us. So we're fixating upon significant domains separating us, we minimize or ignore everything that should join us in serving God. Our primary weapon against godlessness is education. When God operates through Jews and Christians, heeding his charge in concert, potential global impact is staggering. Christians get together in mutual respect, and this is going to cause a global earthquake reaction. Again, once again he says, we still have to respect our differences while affirming that more unites us. Even though there are differences between us and the Christians, more unite us than separate us. Through devotion to God of the Tanakh and dedication to his word, through the message of the Tanakh, the written law, and the dedication to his word. Now this is all very interesting to me, because anybody knows that any person looking into the written law, what actually can we come out, what principles could we come out with by looking in the written law? For example, it says honor your parents. But let's say my parents have their lives. And I would like to honor them because they're good. So I go and show them, or I arrange them. This is a tremendous honoring of a parent. It says in the Torah that I don't keep word. It says nowhere that you have to fast. It says you have to afflict yourself. So let me suggest to all people sitting here, I suggest to you that you put your finger in the door. A door, it could be a car. You keep on shutting the door on your finger, okay? You just keep on shutting that door on your finger, and you are afflicting yourself on Yom Kippur. Okay, excellent. Okay, go find out what in the world it means when the Torah tells us that we have to take these four species. Go, try to find out what the
goes on and on and on and on. Without the closeness of the oral law, there is no practical Judaism. There is no practical Judaism. So this is very interesting. We have this rabbi here who is interested in us uniting. In fact, his just so we'll be clear here, his work that he did here, this paper that he wrote, is called "My Mission is to Build Bridges and to Tear Down Walls Between Jews and Christians." That is the headline. That's pretty good. That is the headline. Okay, so we're going to do it through Tanakh, because we're connected with the Gentiles. They also believe that the Word of God is the Tanakh. We also believe that we're going to get ourselves connected to the Tanakh. This itself is an impossibility. This itself is against the law, because we know that the Gentile that learns on his own Torah, which is not connected to him, is chayav mitah. He has to be put to death, not by by heaven. And how much more so if someone's going to go out there and teach him? Things that are not connected, you're not allowed to do that. That's a tremendous sin that we're doing. And once again, to get connected on the Tanakh, the written law, which is a which has no practicality to it without the oral law. We stand together because we believe God revealed his will through his words in the Tanakh. Most concretely, we both revere his words as what guides our lives and defines our missions. Okay, he talks about those Christians, those great Christians that do not accept this replacement theology, which means many Christians was true that once upon a time the Jewish people were God's people, chosen people, but now we've taken over their job. So he's talking about those brave people that have said that this is not so, and we're talking about them. And we want to get together and build those bridges with these people. Listen to this, very interesting. Shall we reckon this simply what's happening in the world? Business as usual. Alternatively, shall we recognize that, like any miracle, we have potentially a new historic beginning here? Perhaps it heralds the initial fulfillment of Tzfania's words. Then I shall change to a clear language for people, for all of them to call in God's name, to serve him shoulder to shoulder. When we come together on God's behalf, humbly heeding his summons as instruments in his hand, he may work wonders through us. Anyways, he goes on, could look it up on the, find his words in the net. Let's get a few things straight here. Number one, he's talking about fences that are built between peoples, and we keep on, even within families, within people, we're erecting all these fences, and therefore, you know, we cannot get together. Instead of, we should be breaking down these. Now let's make one thing clear. When the Jewish people crossed the Red Sea, they crossed not all together. They crossed in 12 lanes, and each lane, it's told us by Chazal, by Chachamenu, it says that there was a wall. There was a wall. The Torah tells us there was a wall between them. Choma miminam umisqalam. There was a wall that it was a wall that separated all the tribes. But the wall was not a wall of cement. The wall was
Jewish people, it's important that everybody has their own lane. It's very important. Don't go into the other guy's lane. Many times we try to copy people. Some people try to copy the Rambam. Some people try to copy Rav Kahana. Some people, in all generations, we're trying to copy. If we look at the world is full of people copying. You look at our idols. Who are our idols? Our idols are the movie stars, the rock stars, the rap stars, the sports stars. These are all our idols. And we try to dress like them. We try to talk like them. We try to be like them. So everyone came. This is a tragedy. Instead of a person being the best person that he could be or she could be, we're playing other people. Therefore, it's very dangerous. Let's say a person is not on the level. Come into Eretz Israel, they did not go together in the sea. They all had their own path in the worship of Hashem. Everyone has their certain characteristic traits, and it cannot be whitewashed by others. On the other hand, Chazal tell us that it was transparent. You were able to see the Yashakuf. What does that mean? That as long that you're part of Am Yisrael, so even though you keep to yourself, but you know that you're also a part of all the other tribes, even though you're separated, you still see. That's the idea. Is on one hand, we keep ourselves, we live in places of Torah, we live in places of mitzvot, because this ourselves, for our children, because we're not all built to go out and bring down those fences. For most of us, most people, we need those barriers, even amongst the 12 tribes. And here comes a rabbi, a respected person, and he's going to tear down the barriers. מה זה משלוח מנות? הכוונה כסף. האם מותר לי לקבל משלוח מנות מהקרן לידידות? האם מותר לי לקבל כסף מהקרן לידידות? בין יהודים, ידידות זה טוב. אבל האם ידעת שהשם המלא באנגלית של הקרן, זה לא קרן ידידות, הקרן הבינלאומית לידידות בין עשרים ויהודים. מי שמסתובב ביישוב, הוא יראה על המון ידידים את הסמל שלהם. את השותפות הזאת. למה לדעתך מוסתר מידע זאת? האם ידעת שממפקרת בה מנוצרים
הרוחנית, האוונגליסט, הוא אדם שמחויב על פי אמונתו להפיץ את הבשורה ולהמיר דעתו של זולתו. זה הפירוש. Evangelist, the evangelistic movement. האם אתה יודע שבמשך הדורות הנוצרים רצחו אותנו, רדפו אותנו, עינו אותנו, גירשו אותנו, ורצו להכריח אותנו במסעי צלב אכזרים להתנצר? ועכשיו הם פיתחו שיטה חדשה. השיטה החדשה, מסע צלב הכסף. מסע הצלב אבל של כסף. מחלק לנו מיליוני ומיליארדי דולרים כדי לרכוש את אימוננו. לפרוץ את המחסומים, ההרתעה היהודית מפני הנצרות, ליצור לגיטימציה ולהכשיר מקדם פעולות מיסיון. האם אתה יודע שגדולי הרבנים אסרו לקבל כסף מהקרן הזה? הגאון רב שפירא זצ"ל, הגאון רבי מרדכי אליהו זצ"ל, הגאון רב עובדיה יוסף זצ"ל, הגאון רב אלישיב זצ"ל, הגאון רב קורליץ, הגאון רב שלמה זלמן אורבך זצ"ל, הגאון רב שמחה כהן קוק, הגאון רב משה דוד טנדלר, הגאון רב דוב ליאור, הגאון הרב הצדיק הרב צפניה דרורי, בית דין של העדה החרדית, בית דין של חב"ד, ועוד ועוד ועוד. האם ידעת שהגאון רב אברהם שפירא והגאון רבי מרדכי אליהו כתבו שהקרן מסייעת לדבר עבירה ולעבודה זרה במסווה של עזרה לזולת? עבודה זרה. הגאון רב שלמה זלמן אורבך כתב שזה חילול השם גדול. דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים, שאנחנו זקוקים לעזרה של הכסף של עבודה זרה. זה מה שיציל אותנו, זה מה שיחזק. בלי העזרה שלהם, בלי העמידה שלהם, אנחנו לא יכולים לשרוד פה. או יופי, זה יציל אותנו בוודאי. אז אנחנו באמצע דברי הרב אורבך, שזה חילול השם נורא, קרוב לעבודה זרה, כאשר מכך מתייקר שם הזה, אלוהים שלהם. כשיהודים לוקחים את זה, הם מקבלים כבוד על זה. שהבית דין של העדה החרדית אסר, משום שזה מכשיר קרקע למיסיון. האם ידעת שהיהודי, אני אוסיף פה שם רשעים ירקב, מי שמכיר אותו, זה היהודי שעומד בראש הקרן, כתב בספרו המסע הביתה, עמוד 204, מבחינתי ישו הוא יהודי שהביא ישועה לגויים, הביא ישועה לגויים. זה בדיוק מה שהרבנים, אני חושב רבי, כותב את זה הרבי, שזה בדיוק מה שהוא הפך להיות. ידעת שראש העיר לשעבר בירושלים, ליאנסקי, סירב לקבל כסף מהקרן? הידעת שהקרן ועוד ארגונים דומים משקיעים מיליונים בארץ כדי לחדור לקהילה, לציבור, להגביר השפעתם? למשל, נתנו 180 מיליון דולר לסוכנות היהודית, כתבו עכשיו לנציג נוצרי בהנהלת הסוכנות, הנהלת הנוצרים. ידעת שהנצרות מבקש את העבודה שלנו, ואתה עדיין שואל אם לקבל משמעות קטנות? הידעת שפעמים רוצה לשבת אותו תמיד, ושהנצרות רוצה לשבת את משמעותינו, ואתה עדיין שואל האם לקבל מהם קמחה ופיסה?
לכל הזוג.